היו פה ימים שבנצי גופשטיין היה פה לבד, היו פה ימים שיהודה ציון היה פה לבד, וברוך השם כל אחד ואחד מהאנשים האלה יש לו היום עשרות תלמידים. الله اكبر الله اكبر كل احد צריך לקבל על עצמו להיות על זה שכובש את הר הבית. שמע ישראל, הכיבוש מעצים, הכיבוש נותן לנו כוח, הכיבוש מקרב לקדוש ברוך הוא. מתחילות לחזור גם התבטאויות מאוד מאוד בעייתיות, גם מעשים. אתה אומר בית המקדש ייבנה, בית המקדש ייבנה על מה? על חורבות מסגד אל-אקצא וכיפת הסלע. כן, כי מה לעשות? אני אומר, הר הבית היה מאז ומעולם, כמו שאמרתי, המקום המקודש ביותר לעם היהודי. שאלה, מה יקרה עכשיו בראש השנה, כשאנחנו מדברים על שלושה שבועות, של מצד אחד פעילי המקדש יפעלו בכל הכוח כדי להביא כמה שיותר יהודים להר הבית? אנחנו רוצים מיליון! אנחנו רוצים 10 מיליון! וישתנה קודם כל מלמטה. החשש הגדול הוא, הדאגה היא שהמשטרה, הדרך שלה להתמודד עם המורכבות הזאת תהיה להחליט שמוסלמים לא נכנסים, או הרבה מאוד מוסלמים, למנוע מהם את הכניסה להר הבית. יגידו שזה מסיבות ביטחוניות, אבל בפועל זה יהיה אנישה של ציבור רחב שבעצם שלב ושלא מפר את הסדר, והתוצאות יהיו מאוד מאוד קשות.